פריט הדרך, והכל ביחד ביחד. שלום וברכה לכולם. כידוע, פרשת השבוע שלנו, אפשר לאכול, לא מכיר, חלק מהעסק. שלום וברכה, כידוע לכולנו, פרשת השבוע הבאה עלינו מהתשובה היא פרשת קיטצה, ותמיד תמיד פרשת קיטצה יוצאת כידוע בחודש אלול, לפיכך דורשי רשומות דורשים את הפרשה הזאת, כי תצא למלחמה בקשר למלחמת היצר, כי תצא למלחמה, הלוי ואיפה, ברור שהאויב הכי גדול זה היצר, כדברי חובות הלבבות המפורסמים, שחזרו האנשים מהמלחמה, בא אליהם אדם ואמר להם, גמרתם את המלחמה הקטנה, עכשיו יש לכם להתעסק עם המלחמה הגדולה. אם כן, כי תצא למלחמה, מלחמת היצר, כמו שאומר רש"י, לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. ואם אנחנו עוסקים במלחמת היצר, אז מה בדיוק אנחנו עושים? הוא בכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. אומר בעל אור החיים הקדוש, המקור שלו כבר נמצא מדברי הארי הקדוש, שמביא אותם בספר יסוד בשורש העבודה, שער המים, פרק א', מה שאני יודע, פשוט מצטטים אותם. על כל פנים, מה אומרים הארי הקדוש ואור החיים הקדוש? הוא בכתה את אביה זה הקדוש ברוך הוא, ואת אמה זה כנסת ישראל. הרי ברור שאם אדם מישראל חלילה חטא, הוא מכיס את בורו, מכיס את אביו שבשמיים, הוא בכתה את אביה. ברור שהוא פוגע בכנסת ישראל אם אדם מישראל חלילה חוטא. וכן הוא בכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, חודש ימים. איזה חודש? כמובן, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. ואז ברגע שהאדם באמת עושה את המוטל עליו, אז הוא באמת זוכר. הוא בכתה אם כן, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך, הוא זוכר שהקדוש ברוך הוא מסייע בידו, כמו, הוא זוכר שמקוים בו גם כן, כי תצא למלחמה על אויביך. מה זה על אויביך? היה צריך להיות כנגד אויביך. אומר הבן איש חי בספרו אדרת אליהו, שהוא קורא את הפסוקים האלה כפשוטם, לא על מלחמת היצר, מלחמה כפשוטה, הוא בא ואומר, כאשר יש מלחמה, יש שני מצבים, יש מצב של מחנה שעומד כנגד מחנה אחד, והמחנה האחד ניצח, אבל במצב כזה יכול להיות חלילה שגם המחנה המנצח יש לו אבדות. אבל יש מצב שהמחנה המנצח עומד מלמעלה, משם הוא מבריז, משם הוא יורה. אני מתאר לך מי שאתם לא זוכרים, אולי אפילו חלק לא נולדו עד, אבל בזמן שהרמת הגולן הייתה בשלטון הסורים, חלילה, אז ממילא היו קיבוצים למטה שלא יכלו לאבד את האדמות שלהם, היו עושים לאבד את האדמות והיו מבריזים אותם וכן הלאה. אז אם כן, אומר הבן איש חי, אם אתה נמצא מלמעלה, לא רק שאתה מנצח, אלא גם אין לך אבדות, כי תצא למלחמה על אויביך, אתה נמצא מעל אויביך. ומה שנכון בפשוטו של מקרא, נכון גם במלחמת היצר. ברגע שאתה באמת עושה את המוטל עליך, אז הקדוש ברוך הוא מסייע בידך. כמו שאומר הספרי, גם הוא דורש כפשוטו על מלחמה כפשוטה, אבל הספרי בא ואומר, אם אתה עושה את כל הדברים האמורים בעניין, אז ונתנו השם אלוקיך בידיך. במדרש, פסיק תזור את פרטי, לקח טוב, הוא מנסח אחרת, הוא מנסח בשוראי, שנתנו השם אלוקיך בידיך. דהיינו, בכלי הטבע לא צריך היה לקמות. כל כך פשוט באמת שאפשר לנצח? בכלל לא פשוט שאפשר לנצח, עד הרבה. הגמרא בקידוש עם דף למד עמוד ב' אומרת, יצרו של אדם, מתגבר עליו בכל יום, הוא מבקש אמיתו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. כלומר, בדרך הטבע באמת אי אפשר לנצח, אלא בשורי, הבטחה אלוקית. אם אתה תעשה כל מה שאתה יכול, אז הקדוש ברוך הוא באמת, הוא נתנו בידיך, יסייע בידך ועל הטבע, לכלים ניסיים, ובאמת תהיה כמו שאמרנו, על אויביך. תהיה מעל, נתנו השם אלוקיך בידיך.
ומה אתה צריך לעשות לצורך הדברים האלה, לא זה, כי תצא, רק תתחיל את המהלך. ברגע שתתחיל את המהלך באופן אמיתי, כבר הקדוש ברוך הוא יסייע. רק כי תצא, כמו שאמרו חז"ל, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח שעגלות מקרוניות נכנסים בו, או כניסוח של האחידה, ויהי רצון שאומרים בראש השנה, בתשליך, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. אז אני מודה שאני לא יודע מאיפה החידה לקח את המקור הזה, פתחו של עולם, אבל אם החידה אמר, הוא יודע מה שהוא אומר, אני מאמין לו. אבל על כל פנים, תהיה הגרסה אשר תהיה, פתחו לי פתח רק לחוקו של מחט, כי תצא, רק תצא החוצה, תתחיל. כי תצא למלחמה על אויביך, אז הקדוש ברוך הוא יסייע בידך. את זה אמר אפילו בלעם הרשע. מקום הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה זה מקום הוא עליך יעקב? מביא שם רש"י, ראה שאין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה. ראיתי באחד המפרשים, לא זוכר כרגע מי, מה זה אין פתחיהם מכוונים זה כנגד זה? דהיינו, אנחנו פותחים בסך הכל פתח כחודו של מחט. אין הפתחים כנגד זה, הקדוש ברוך הוא פותח פתח גדול יותר, זה לא שאנחנו מחט וגם הקדוש ברוך הוא נותן לנו מחט. אין פתחיהם מכוונים. אתה פותח פתח קדן, הקדוש ברוך הוא פותח לך פתח גדול. אין פתחיהם מכוונים, פתח כפתחו של אולם, פתח שעגלות עקרוניות יכולים להיכנס דרכו, ואז אתה זוכה גם כן למדרגה של בשבית השוויון. מה זה בשבית השוויון? בשבית השבי. למה שוויון? אלא שוויון של היצר הרע. מה אפשר לעשות? אתה בן אדם נופל, לא תמיד בן אדם מצליח. יש נפילות לבן אדם. לפעמים יצר הרע הוא זה ששווה את השבי. לפעמים יש מלחמה, במלחמה גם היצר הרע לפעמים מנצח. מעשה ביהודי אחד, שהגיע למלון וגילה שהמלון מלא זבובים, אבל להפתעתו הוא רואה גם שלג בפינה, מלחמה בזבובים, הולך לבעל בית המלון, שואל אותו מה זה, אתה שם לו פתק, פתק מלחמה בזבובים, המלון שלך מלא זבובים, אמר לו כן, הייתה מלחמה, הזבובים ניצחו, מה לעשות, אז אם כן, יצר הרע אמרו חז"ל דומה לזבוב, לפעמים הוא שווה שבי, אבל אם אני באמת כי תצא למלחמה על אויביך, אם אני יוצא באמת, עושה את מה שאני יכול, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, שבית השוויון, נזכה אז להגיע לתשובה מאהבה, שעליה נאמר חסדונות, נעשים להם כזכויות. ולשם כל הדברים האלו, אנחנו צריכים לשאול שאלה אחת גדולה, והיא, איך אנחנו דורשים, אמנם לא פשוטו של מקרא, דרך הדרוש, אבל גם דרך הדרוש צריך להסתדר, איך אנחנו דורשים את כל הפסוקים האלה של מלחמת היצר? הרי רש"י הראשון על הפרשה, המילים הראשונות שלו, כי תצא למלחמה במלחמת רשות הכתוב מדבר. מלחמת היצר היא מלחמת רשות? איך יכול להיות? מלחמת היצר אמורה להיות מלחמת מצווה, אמורה להיות מלחמת חובה. אז איך אנחנו באים ואומרים? שבמלחמת לבוא על מלחמת היצר, כשרש"י אומר לנו מפורש במלחמת רשות, הכתוב מדבר. הן שתי תשובות בדבר. תשובה אחת, בספר ישמח משה, לאדמו"ר רבי משה, אוהל טייטלבום, חי בדורו של החתם סופר, יש רשות חתם סופר תשובות שמוקנות אליו, ויש לו גם כסף רשות בזכות עצמו, השיב משה, וגם מגדולי האדמו"רים בהונגריה, שבעוד כמה דורות אחר כך שושלת חסידות סאטמר הסתעפה ממנו. על כל פנים, בספרו ישמח משה, הוא אומר שצריך לנקד אחרת ברש"י. לא מלחמת רשות, מלחמת רשות, כמו שכתוב בפרקי אבות, אבו זעירים ברשות. דהיינו מדובר בסוג מלחמה כזאת, שצריך להיות מאוד זעירים במלחמה הזאת. מלחמת רשות, הכתוב מדבר. פירוש שני אומר השל"ה הקדוש, והשל"ה הקדוש אומר כן זה מלחמת רשות, למה? ברור שהיא מלחמת מצווה, ברור שהיא מלחמת חובה, אבל אי אפשר לקרוא לה בתואר, בתארים האלה מצווה וחובה, כי לאדם יש מחירה חופשית, נכון, הקדוש ברוך הוא מדריך אותנו בחרת בחיים, אבל יש מחירה חופשית, לכן זה מלחמת רשות, תרצה תעשה את המלחמה הזאת, תרצה לא תעשה, כמובן התוצאות יהיו בהתאם,
אבל הרשות בידך. מלחמת רשות, הכתוב מדבר כי מלחמת היצר היא רשות בגלל הבחירה החופשית שבדבר. הדברים האלה תלויים בך. אתה, הקדוש ברוך הוא לא עושה את הדברים למענך. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הקדוש ברוך הוא מצפה לנו שאנחנו נקום ונעשה. וברגע שאנחנו נקום ונעשה, אז נזכה לפייתא לשמיא. וזה מקשר אותי במידה מסוימת להפטרה. כבר הזכרתי בשעתו, שלמרות שהפסיקתא שמביא אותה גם הטור בהלכות ראש חודש, סימן תקכ"ח, אומרת שכל ההפטרות, אז ההפטרה צריכה להיות מעין הפרשה. אבל ההפטרות של תלתא דפורענותא שלפני תשעה באב, שבע דנחמתא שאחרי תשעה באב, הפטרה תשובה, הם עניין המאורע. הם לא צריכים להיות קשורים להפטרה. אבל נראה לי שיש מקום להסביר שאין הכוונה שבכלל אין שום קשר, אלא שבניגוד להפטרות הרגילות, שזה הדבר המרכזי, ההפטרה צריכה להיות קשורה לפרשה וכן הלאה. זה לא הדבר המרכזי בהפטרות של תלתא דפורענותא, שבע דנחמתא ושמה תשובה. אבל קשר מסוים, במידת האפשר למצוא קשר, יש מקום לעשות. אם כן, אני עכשיו בא ורוצה לחזור אל הקשר. אומרת ההפטרה, ארכיבי מקומו עליך. הבן איש חי בסיפור הדרת אליהו שהזכרנו אותו קודם, מסביר מה זה ארכיבי מקומו עליך, הוא מביא מקורות שהקדוש ברוך הוא קיפל את ארץ ישראל. ביחס ליעקב, זה רש"י מפורש, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה, קיפל הקדוש ברוך הוא את כל ארץ ישראל מתחתיו, ואמר לו, הארץ אשר אתה שוכב לך אתננה. אבל זה באופן פרטי, יעקב אבינו. אבל הבן איש חי שם מביא מקורות עקרונית, ועקרונית שהקדוש ברוך הוא קיפל את ארץ ישראל. אומר שם הבן איש חי, מה זה לקפל את ארץ ישראל? אדם שמקפל דברים, בגדים ושם בארון, הוא מתכוון להשתמש בזה יום אחד. אם הוא לא מתכוון להשתמש, נראה, יש לנו בגדים, יד שנייה, אם לא אין אותו בגדים, אין שום סיבה שיחיר את זה אצלו. כלומר, הכיפול בא ומודיע לנו שיש תוכנית אלוקית לחזור. אז כארץ הארץ מקופלת, היא לא חתוכה חלילה, היא רק מקופלת. קצת אולי מזכיר ארץ צבי, חזר קראו לארץ ישראל ארץ צבי, והיינו הרי הצבי, שאתה חושב את תורה אחרי מותו, אתה מגלה שהאור מאוד קטן. אבל עובדה שבחיים, האור כן מכסה אותו, הוא מצליח להיות עם האור. אנחנו יודעים, היו תקופות בהיסטוריה של ארץ ישראל, שכל מיני גורמים אמרו, איך בכלל אפשר יהיה ליישב ארץ השממה הזאת? אין מספיק מקום, אין מספיק דברים וכן הלאה. אנחנו יודעים ברוך השם שכל התחזיות הפסימיות האלה, כולם מתבדו. אמרו שיש מקום בארץ לכל יהודי ויהודי שרוצה להגיע לארץ. אם כן, הארץ היא ארץ הצבי. על דרך אבות והדרוש בספר ימין יוסף, הסבא רבא שלי, מבאר את התפילה. ומפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו. הרי הארץ ארץ צבי, בזמן שישראל על אדמתם, יש מקום לכולם. אין ישראל על אדמתם, אין מקום, היא מתקבצת. אם כן, מפני חטאינו גלינו מארצנו, כיוון שגלינו היא נתקבצה. לכן גם כן, ונתרחקנו מעל אדמתנו. אבל על כל פנים, אומר הבן איש חי, הארץ מקופלת, לא חתוכה. למה? כי מועבר אלו מקופל, יום אחד נלבש אותו. הקדוש ברוך הוא מצד אחד מצפה לתשובתנו, ברגע שאנחנו נתחיל, אנחנו נקבל סייעתא דשמיא ונוכל להתקדם הלאה. ובאותה מידה, הקדוש ברוך הוא מצפה להחזיר לנו את ארצנו, יש עיכובים, סיבוכים, הארץ נראית מקופלת, אבל היא לא חתוכה, היא רק מקופלת. יש סיבוכים, יש עיכובים, אבל בסופו של חשבון, ארכיבי מקומו עליך. האוהל כרגע מקופל קצת, אבל יבוא יום שאנחנו נרחיב, נפתח את האוהל. האוהל כבר לא יהיה מקופל. האוהל מתח. ארץ ישראל תהיה בידינו בשלמותה. ארץ ישראל השלמה וגאולה השלמה במהרה.